casa. Mas olha, Rosa, sabes andar? Quem anda, Zani? Zani, bati le cabelo birkata bechora. Bom, crave lá e vê tem lá birkata. Bom. Tem lá Elohim, tem lá Shamaim, Shule Aaret. Abba, vê te lá a tzad que bikashta. מה זה? מה קורה פה? מה זה? מה זה הריח הזה? זה אני, אבא. עשיו. אה, איך עשיו? אז למי נתתי את הברכה? עשית מה? את הברכה, למי נתתי את ברכת הבכור? למי נתתי? נתת את הברכה ליעקב? אבל אני הבכור. חשבתי שאתה עשיו. אבל אנחנו בכלל לא דומים. מה אני אגיד? נגעתי בו והיד הרגיש לי כמו היד שלך. יש לו פאקינג צמר של כבשים על היד. באמת הרגשתי שהיה קצת דליל, אבל הריח, אותו דבר. הוא מרוח בחרה! מה, ככה אני מריח? כן. בבוקר בייחוד, שאתה קם ועוד לפני שאתה זה... אולי זה בגלל הפגרים של החיות. אני צייד! אני לא מאמין, אני פשוט לא מאמין, אמא! נו! זה עבד. כמו קסם. איזה יופי. מה עבד? מה? את ידעת על זה? אחרה? רעיון שלה. אני מצטער. אבא. אני מצטער, בני עשיו, אני מצטער. אבא, זה פגר של כבשה. אתה חושב שזה אני? אני לא מבין, מה? אני עד כדי כך מגעיל ומסריח בעיניכם? כן, לא נעים להגיד. לא נעים בפנים להגיד לך. אתה לא מריח כל כך. לא משנה. אבא, עכשיו כשאתה יודע שזה לא הייתי אני, אתה יכול לתת לי את הברכה. לא! אסור! אבל למה לא? אסור! נתתי לו כבר ברכה, שמתי לו יד על הראש. כן, אבל הוא שיקר לך. זה לא באמת תופס, לא? איך אלוהים תמיד אומר, נגעת, נסעת. לא, אתם פשוט אנשים נוראים, אני לא מאמין שאתם המשפחה שלי. בוא לאבא. אתה יודע שאתה בני אבא, זה הסיר לילה שלך. פשוט לא מאמין. עשיו! בוא, עשיו, בוא רגע, בוא, ניתן לך את הברכה אפילו שזה אסור. בוא. יצחק, הוא הלך. אז מה זה הריח הזה? אכלתי נזיד עדשים בצהריים.